באתי עם צוות שגרירות ארצות הברית כדי לשמח את הילדים כאן בבית חולים שניידר ביום מעשים טובים שלנו. תצטרפו אליי. התחלנו לפני 10 שנים ותראו מה נהיה. הצלחנו לגייס את כולם ונהיה פה אפנינג יוצא מן הכלל. שמחנו את הילדים, אבל האמת היא שהם שמחו אותנו יותר. באמת הייתה חוויה מיוחדת.